שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי, תכלס מתמטיקה, כאן ירדן. היום אני הולך לפתור איתכם בעיית קיצון עם קונספט מאוד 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 חשוב, אוקיי? נתקלתי בבעיה הזאת באחד מהשיעורים שאני מעביר, אני מעביר שיעורים פרטיים, והחלטתי שאני עושה סרטון על השאלה הזאת כי יש בה איזשהו קונספט ששווה להכיר, אוקיי? אז בואו נקרא את השאלה: בין גרף הפרבולה y שווה למינוס x בריבוע ועוד 16x פחות 28 לבין ציר ה-x חסום טרפז, הנה הטרפז כמובן, נסמן ב-S את שטח הטרפז. אנחנו צריכים להוכיח ששטח הטרפז בטוח קטן או שווה 256, אוקיי? אז הנה כאן יש לנו את הפונקציה שלנו, אוקיי? אתם לא צריכים לבדוק, אני כבר בדקתי בשבילכם. נקודות החיתוך של הפרבולה עם ציר ה-x הם 2 ו-14. זאת אומרת, נשנה פה את הגודל של מברשת רגע, זאת אומרת שהנקודה הזאת היא 2.0 והנקודה השנייה היא 14.0. עכשיו מה שאנחנו רוצים בעצם לעשות זה ליצור בעצם איזושהי משוואה, אוקיי? שמבטאת את שטח הטרפז. הבעיה היא שיש לי כאן שתי נקודות חיתוך של הטרפז עם הפרבולה, שמן הסתם יש להן אותו y, אבל אין להן אותו x. עכשיו למה זה בעיה? בוא נגיד, ואני הולך על הנקודה, סתם לצורך העניין השמאלית, אני קורא לשיעור ה-x שלה t, אז מן הסתם שיעור ה-y שלה הולך להיות מינוס t בריבוע ועוד 16t, כן? פחות 28. עכשיו שיעור ה-y של הנקודה הימנית מן הסתם הוא גם מינוס t בריבוע ועוד 16t מינוס 28, אבל יש כאן בעיה, כי אם אני מחליט לקרוא לשיעור ה-y של הנקודה הימנית כמו שיעור ה-y של הנקודה השמאלית, אז בעצם שיעור ה-x יצא אותו דבר, ומתקיימת כאן איזושהי בעיה. זאת אומרת, אני רוצה למצוא דרך בה אני יכול לבטא את שתי הנקודות של הטרפז באמצעות אותו משתנה, כן? אבל ה-x'ים חייבים להיות שונים, ופה מגיע בעצם הטריק שאותו אני רוצה ללמד אתכם, אוקיי? אז בואו נסתכל שנייה, כן, על הבסיס הגדול של הטרפז. הוא מתחיל ב-2 והוא נגמר ב-14. הדבר הזה אומר שציר הסימטריה של הפרבולה שלי, חבל שאני לא יכול לעשות פה מקווקו, לא נורא, זה אומר שציר הסימטריה שלי בסך הכל, אם אני אקח 14 ועוד 2 יצא לי 16, אני אחלק ב-2 יצא לי 8, כן? זה אומר שבסך הכל ציר הסימטריה שלי הוא ב-x שווה ל-8. אז בואו נסרטט שנייה את ציר הסימטריה שלי. הנה ציר הסימטריה, נעשה את זה ישר, וכמו שאמרתי, ה-x כאן, ה-x הוא שווה ל-8. מה זה אומר בעצם הדבר הזה? זה אומר שהדבר הזה, כן, המרחק הזה, בסך הכל הוא 8. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני בוחר לקרוא לשיעור ה-x של הנקודה השמאלית t, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שבסך הכל המרחק הזה, כן, הוא t, אוקיי? עכשיו אני רוצה שתשימו לב פה למשהו מיוחד, אוקיי? אני הולך לקחת את ציר הסימטריה, אוקיי? ואני הולך לקחת ממנו 8 צעדים ימינה. אני הולך לעבור את הפרבולה, כן? אני הולך לעבור אותה ב-2, אני הולך להגיע ל-16, כן? וגם פה הדבר הזה הוא גם כן 8, אוקיי? עכשיו שימו לב, רגע, ציירתי את זה קצת גדול, אז בואו נקצר את זה קצת, נגיד נקצר את זה למשהו כזה, אוקיי. אז זה גם כן 8. עכשיו אני רוצה שתשימו לב, אני יכול ליצור כאן איזושהי תמונת מראה מסוימת ולהגיד שהמרחק מפה לפה הוא גם כן t, סבבה? בעצם מטעמי סימטריה אני יכול לומר את הדבר הזה, יש לי כאן תמונת מראה, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר ששיעור ה-x של הנקודה הימנית, כן, הוא 16, או במילים אחרות פעמיים ציר הסימטריה שלי, כן? פחות t, פחות שיעור ה-x של הנקודה הזאת. זאת אומרת 16 פחות t, זה שיעור ה-x. וככה אני יכול בעצם לבטא את הבסיס הקטן של הטרפז, אוקיי? יכולתי לבטא את זה בדרך נוספת, אוקיי? יכולתי להגיד משהו אחר, יכולתי להגיד שהנקודה הזאת, נגיד נקרא לה t עוד פעם, אז ה-y שלה, אוקיי? נגיד נרשום את זה פה, t, אז ה-y שלה הוא מינוס t בריבוע פלוס 16t פחות 28, ויכולתי לקרוא לערך ה-x של הנקודה הזאת v, כן? ואז הנקודה הייתה v מינוס v בריבוע פלוס 16v פחות 28, ואז יכולתי להגיד ששתי הדברים האלה הם בעצם שווים, כן? ואז הייתי יכול לעשות את הדבר הבא, יכולתי לקחת את זה, כן? להעביר אותו שנייה, נעשה את זה יפה, להעביר אותו לכאן, לשים סימן שווה, כן? מאלה נתעלם כרגע, יכולתי כמובן לצמצם את שתי המינוס 28 האלה, כן, סבבה? ולכפול את שני צידי המשוואה במינוס 1, ואז הייתי נשאר עם t בריבוע פחות 16t שווה ל-v בריבוע פחות 16v.
אחר כך הייתי יכול לעשות את הדבר הבא, t בריבוע, פחות v בריבוע, פחות 16t, ועוד 16v, שווה ל-0, ואז הייתי יכול בעצם להגיד שהדבר הזה עם נוסחת כפל מקוצר, הייתי יכול לרשום בעצם t פחות v, t ועוד v, מכאן הייתי יכול להוציא גורם משותף מינוס 16, ואז הייתי יכול לרשום t פחות v, ולהגיד שכל הדבר הזה שווה ל-0, יש לי כאן גורם משותף t פחות v, אז בואו נוציא אותו גורם משותף, t פחות v, ונשארנו עם t ועוד v פחות 16 בסוגריים השניים, כל זה שווה ל-0, מכאן יש לי שתי אופציות, או ש-t שווה ל-v, שזה כמובן לא הגיוני בשל בעצם הנתונים של השאלה, או שכל הדבר הזה שווה ל-0, ואז בעצם t שווה ל-16 פחות v, 16 פחות v, או לחילופין v שווה ל-16 פחות t, זה לא משנה, וכמובן הגענו לאותה מסקנה. אתם יודעים מה, בואו נכתוב את זה הפוך, בואו נגיד ש-v שווה ל-16 פחות t, סבבה, ואם שיעור ה-x כאן בהתחלה היה v, אנחנו הגענו למסקנה שזה בעצם 16 פחות t. זאת היא הדרך הקצת יותר מבאסת, כן, אני מעדיף להסתכל על זה בדרך הראשונה, שהיא נורא פשוטה להבנה, כן, זה פשוט תמונת מראה, זאת אומרת אם יש לי ציר סימטריה, וממנו אני לוקח t עד לנקודה הראשונה, בואו נעשה תמונת מראה, רק שהפעם ניקח אחורה t יחידות, ונגיע בעצם למצב של פעמיים ציר הסימטריה, פחות t, כן, זה דרך קצת יותר מובנת בעיניי, סבבה? אז כמה בעצם שווה הבסיס הקטן? הבסיס הקטן שווה ל-16 פחות t, או במילים אחרות, 16 פחות 2t, הבסיס הגדול כמובן שווה ל-12, כן, הנה הוא שווה ל-12, והגובה שלנו, הנה הגובה שלנו, כן, הוא שווה למינוס t בריבוע, כל החפירה, מינוס t בריבוע, ועוד 16t, ועוד 16t, מינוס 28, ועכשיו אנחנו יכולים לבנות פונקציית מטרה, כן, אז f של t שווה לממוצע הבסיסים, שזה בעצם 16 פחות 2t ועוד 12 לחלק ל-2, שזה בעצם נותן לנו 28 פחות 2t, כן, לחלק ל-2, ממוצע הבסיסים, כפול הגובה, כפול מינוס t בריבוע ועוד 16t פחות 28. בואו נצמצם כאן את הדבר הזה, אז כאן נשאר לנו 14 וכאן נשאר לנו t, אז בסך הכל נשארנו עם 14 פחות t, ואני אעתיק את הדבר הזה, נעשה קונטרול C, קונטרול V, נעתיק אותו לכאן, ונפתח את הסוגריים האלה, זה קצת ארוך אז נעביר את זה ככה מהר. אז הנה פתחנו לנו ככה את הסוגריים בזריז, וזאת פונקציית המטרה שלנו. מה זה אומר פונקציית המטרה? תכניס t, או תכניס איזשהו ערך של x של הנקודה השמאלית, כן? ותקבל שטח טרפז, זה מה שזה אומר. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק עבור איזה t מתקבל שטח הטרפז המקסימלי. אז מה נעשה? נגזור את הפונקציה. ושוב זה ארוך, אז כן, אני אגזור את זה ככה בזריז. והנה גזרתי את הפונקציה, בואו כמובן נשווה אותה ל-0, בואו נעשה מלחמה 3 במחשבון, אז נכניס 3, מינוס 60 ו-252, ויצא לנו ש-t פעם אחת שווה ל-14, ו-t פעם שנייה שווה ל-6. עכשיו אני אצטרך לעשות או לגזור פעם נוספת, או בעצם לעשות טבלת קיצון, אבל שימו לב, אם t שווה 14, זאת אומרת ערך ה-x פה שווה 14, אז אני נמצא פה. זאת אומרת זה לא יכול להיות. זאת אומרת עבור t שווה 14 הערך שלי הוא בוודאות מינימלי, אוקיי? כנראה שזה גם יצא 0 אם אני אציב במשוואה המקורית. כן, עכשיו בדקתי זה באמת יצא 0. אז נותרנו בעצם עם t שווה ל-6, וכאשר אני מציב 6 במשוואה המקורית, כן, במשוואה הזאת, כן, אז אני מקבל בעצם ש-f של 6 שווה ל-256. וכאמור, כמו שאמרנו קודם, זה מה ששאלו אותנו. אז פחות קריטי לי הקטע האחרון של הרכבת פונקציית מטרה, גזירה, השוואה ל-0 וכל זה, זה ככה רגיל בכל בעיית קיצון זה קיים. מה שכן חשוב זה לראות את הקטע הגיאומטרי פה, זאת אומרת לראות את העניין הזה שכאשר יש לנו פרבולה ובעצם נתון לנו איזשהו ישר מסוים שחותך את הפרבולה והוא בעצם מקביל לציר ה-x, זאת אומרת הוא חותך את הפרבולה בשתי מקומות, שלשתי המקומות האלה יש בעצם x'ים שונים, אבל ה-y אותו דבר. חשוב לראות בעצם שהנקודה הימנית יותר או הנקודה הקיצונית יותר, כן,
שווה לפעמיים ציר הסימטריה, פחות הנקודה הפחות קיצונית. סבבה? וזהו, חברים. אני הייתי ירדן, תודה רבה שצפיתם. אם עזרתי לכם, אם לימדתי לכם משהו חדש, בבקשה תירשמו לערוץ, תנו בלייק, זה מאוד יעזור לי. תודה רבה, ושיהיה לנו אחלה של יום. להתראות.